כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. תסתכלו ותגידו לי, אוקיי? איזה עיגול circle, איזה עיגול יותר גדול? העיגול בצד ימין או העיגול בצד שמאל, אוקיי? אולי אתם מכירים את זה. באמת העיגולים הם באותו גודל, the same size. מה זה כל כך מוזר, אפילו שאני יודעת ואני ראיתי את זה הרבה מאוד פעמים, כשאני מסתכלת אני לא יכולה לחשוב שזה באותו גודל, the same size, זה באותו גודל, זה כל כך מוזר. הדבר הזה הוא אשליה. מה זה אשליה? בעברית ככה אומרים illusion, בסדר? הדבר הזה הוא אשליה מאוד מאוד מפורסמת, famous, מאוד מפורסמת, אשליה אופטית, קוראים לזה אשליית אבינגהאוס, אוקיי? ואנחנו נדבר על דברים מאוד מאוד מעניינים שקשורים לאשליית אבינגהאוס היום. אז קודם כל, הדבר הזה מאוד מעניין, והחוקרים, the scientists, מסבירים שזה קורה בגלל כשאנחנו רוצים להבין מה קורה בעולם, אנחנו קודם כל, לפני הכל, אנחנו מסתכלים בצורה גלובלית, אוקיי? אנחנו רוצים להבין, בעברית אנחנו אומרים, מי נגד מי, who's against who, בסדר? אנחנו רוצים להבין מי נגד מי. אנחנו רוצים להבין, אם אנחנו מסתכלים על משהו, אנחנו לא רק חושבים, זה גדול, זה קטן. אנחנו מנסים לראות אם זה גדול ביחס, in comparison, in relevant, ביחס למשהו אחר, אוקיי? אז כל דבר שאנחנו חושבים הוא רלטיבי. וזה מאוד מעניין לחשוב על זה, כי ככה המוח שלנו חושב, וזה מעניין לחשוב שגם כשאנחנו חושבים על מה נורמלי, מה לא נורמלי, מה נכון, מה לא נכון, הכל, כל הזמן, איך שהמוח שלנו חושב, הכל ביחס, in relation to something, הכל ביחס. אז קודם כל, כשאנחנו רואים, אנחנו מסתכלים על התמונה הגדולה, ורק אחר כך אנחנו מסתכלים על ה-details, על הפרטים, ככה אומרים, תגידו אחריי, פרטים. אז רק אחר כך אנחנו מסתכלים על ה-details, על הפרטים. אוקיי? אז החוקרים, the researchers, אמרו, אוקיי, זה מאוד מעניין. ואנחנו רוצים לדעת אם גם חיות עושות אותו דבר. אז הם עשו מחקר, research מאוד מאוד מעניין, והם לקחו גם יונים, pigeons, גם יונים וגם דגים, fish, אז הם לקחו יונים ודגים, והם רצו לבדוק אם הם גם עושים אותו דבר, אם הם גם חושבים שעיגול אחד יותר גדול מהעיגול השני. אבל איך בודקים עם חיות? החוקרים כל כך חכמים, אוקיי? מה הם עשו? הם אמרו, אם אנחנו ניתן אוכל ליונים, ונראה מה הם רוצים לאכול. אם הם רוצים לאכול את העיגול הזה, או הם לא אכפת להם, they don't care, לא אכפת להם, והם יכולים לאכול את זה או את זה. ואותו דבר עם הדגים, אפשר לתת להם עיגול של אוכל, וליד העיגול לשים הרבה דברים קטנים, או עיגול וליד זה לשים הרבה דברים גדולים, ואז אפשר לראות מה הדגים רוצים לאכול. אוקיי, מה אתם חושבים? מה אתם חושבים שקרה? אז קודם כל, הדגים הם חושבים כמונו, כמו בני אדם, וזה מאוד מאוד מעניין. אם נותנים לדגים אוכל שלידו יש הרבה דברים קטנים, הם חושבים שזה יותר גדול. למה? כי הדגים גם כמו בני אדם, בשבילם מאוד מאוד חשוב להבין את התמונה הגדולה. הם צריכים ממש מהר לחשוב, יש פה משהו, הוא זז, ויש הרבה פרטים, details, הרבה פרטים והרבה דברים, והם חיים במקום מאוד מאוד צפוף, dense, מאוד צפוף, והם צריכים להבין מה קורה פה מאוד מאוד מהר, ויותר חשוב בשבילם להבין את התמונה הגדולה. אז דגים הם חושבים כמונו. אבל מה קורה עם היונים? זה גם ממש מעניין. אז עם היונים הם ראו משהו מעניין. חלק מהיונים הלכו כל הזמן לאחד. חלק מהיונים הלכו כל הזמן לשני. וחלק הלכו לפעמים פה, לפעמים פה. אוקיי, אז מה קורה פה? אז הם אמרו,
אולי היונים לא כמו בני אדם. ליונה היא לא צריכה כל כך לראות את התמונה הגדולה. זה לא כל כך חשוב בשביל יונים, pigeons. זה לא כל כך חשוב. למה? יונה היא אוכלת אוכל שיש על הרצפה, על האדמה, וחשוב לה לראות את האוכל, חשוב לה להבין את הפרטים. זה לא כמו הדגים שהם במקום מאוד מאוד צפוף, dense. הם פשוט צריכים לראות, יונה לא צריכים לראות יחסים, relations. אוקיי. אבל החוקרים אמרו אולי משהו אחר. גם אצל בני אדם, גם אצל אנשים, אוקיי? גם אצלנו יש הבדלים, differences, יש הבדלים. מה? זה כל כך מעניין. אם אנחנו לוקחים ילדים קטנים, הם לא כל כך רואים את ההבדל. הם רואים את זה יותר מדויק, precise, יותר נכון ויותר אמיתי. אבל כשאנחנו נהיים מבוגרים, adults, כשאנחנו נהיים מבוגרים וכשאנחנו המוח שלנו והראש שלנו נהיה יותר ויותר מתאים, suitable, מתאים כל מה שקורה מסביב, מתאים לסביבה, to the environment, הראש שלנו נהיה יותר מתאים לסביבה, אז אנחנו מתחילים לראות את האשליה, את האילוזיה. אז זה כל כך מעניין, זה אומר שהסביבה, the environment, הסביבה גורמת לנו לראות דברים בצורה לא מדויקת, not realistic, not precise, לא ריאלית. וזה כי יותר חשוב בדרך כלל יותר חשובה התמונה הגדולה. אז החוקרים אמרו, אוקיי, אז אולי גם אצל היונים, the pigeons, זה גם אותו דבר. אולי הם לא באותו גיל, וזה באמת נכון. הדגים היו כולם מאקווריום אחד, אבל היונים, the pigeons, היו מכל מיני מקומות, הם היו מגילאים, וגם הם אמרו, אולי זה לא רק גיל, אולי זה גם עניין של תרבות, culture, תרבות. אולי יונה אחת צריכה להיות, היא בסביבה כזאת, היא צריכה להבין דברים כאלה, ויונה אחרת היא באה מתרבות, מתרבות אחרת, והיא לא צריכה לעשות את האילוזיה ולראות קודם כל את התמונה הגדולה, הגלובלית, ורק אחר כך את הפרטים. למה הם אמרו את זה? בגלל שגם אצלנו בני אדם זה תלוי תרבות, culture, תלוי תרבות, ככה אומרים, it's culture dependent, בסדר? זה תלוי תרבות. מה? זה כל כך מעניין, זה דבר כל כך, ובאמת כשאני מסתכלת, בשבילי זה ממש כל כך ברור שאחד גדול ואחד קטן, אבל זה לא קורה לכולם, לא לכולם. יש שבט, שבט שקוראים לו הימבה, והם אנשים כל כך יפים וכל כך מעניינים וכל כך אחרים, כי הם חיים בסביבה שהיא לא מודרנית בכלל, והם חיים מאוד רחוק מאנשים אחרים בעולם שלהם, ואין להם שום דבר מודרני. והאנשים האלה כל כך מעניינים, בגלל שהם כל כך אחרים, והם גם חושבים בצורה אחרת. הם לא חושבים כמו שאנחנו חושבים. הם אנשים יותר, ועשו על זה מחקרים, research, הם אנשים יותר אינטואטיביים מאשר אנשים במערב, in the south. ספציפית המחקר בדק אנשים בצרפת, in France. אז החוקרים בדקו, והם ראו שהאנשים בהימבה הם יותר אינטואטיביים, הם יותר מאמינים, believers, הם יותר רוחניים, spiritual, וזה מאוד מעניין, הם גם יותר שמחים, happy, הם יותר שמחים. אז זאת תרבות אחרת לגמרי מהתרבות שלנו. אז הם, וגם מה שמאוד מעניין בשביל הסיפור של האשליה האופטית של אשליית אבינגהאוס, מה שמעניין זה שבשפה שלהם, אצל האנשים בהימבה, אין להם מילים
אין להם מילים בשביל ריבוע, סקוואר, או עיגול, סרקל, אין להם מילים. אז הם חשבו, אם הם לא אומרים את המילים ריבוע, והם לא אומרים את המילים עיגול, אז אולי גם אין להם את האשליה. ובאמת בדקו, וזה באמת נכון, ההימבה אין להם את האשליה, הם רואים בדיוק אותו דבר, זה אותו גודל, הם לא רואים כמונו שאחד יותר גדול, זה אומר שהם רואים יותר מדויק, precise, ספציפית פה, וזה אומר שכנראה בשבילם בסביבה שלהם יותר חשוב לראות את הפרטים ולא את התמונה הגדולה קודם כל. אז החוקרים חושבים שכנראה, כנראה זה לא קשור לשפה, וזה לא קשור למילים, זה באמת קשור לסביבה ואיך שהם חיים. אוקיי, נחזור ליונים, the pigeons. אם היונים הם תרבות אחרת והם בגיל אחר, אז אולי לכן חלק מהיונים היו ככה וחלק מהיונים היו ככה, ולכן לא ראו ממש תוצאה מאוד ברורה, מאוד sufficient and clear. לא ראו תוצאה ברורה. אז המחקר הזה הוא ממש חדש, ואנחנו לא יודעים, אז באמת החוקרים אמרו עכשיו שהם יעשו עוד מחקר, אוקיי? עוד מחקר, אז במחקר החדש הם לוקחים יונים ממש באותו גיל ומאותה תרבות, the same culture, לא באמת בעברית, לא באמת אומרים תרבות על יונים, אני קצת צוחקת, אבל זה חמוד להגיד תרבות של יונים, בסדר? אבל אנחנו כן מדברים בעברית על סביבה, environment, סביבה, אז בסדר, אז סביבה של אותם, והם עדיין לא עשו את המחקר, the research, אז כשהם יעשו את המחקר, אני אגיד לכם מה קרה. את כל זה אני קראתי באתר, in the website, באתר של מכון ויצמן. מכון ויצמן בישראל, ופה יש לנו קצת חדשות אופטימיות. מכון ויצמן בישראל יש לו הרבה מאוד בעיות עכשיו. קודם כל, בזמן של הטילים, the missiles, הטילים מאיראן, הרבה נפלו במכון ויצמן, והיה שם הרבה בעיות והרבה בלגן. שנית, בגלל כל המצב הפוליטי בישראל, ובגלל המלחמה, יש הרבה BDS בעולם, יש הרבה אוניברסיטאות שלא רוצות לעבוד עם אוניברסיטאות מישראל. אז למכון ויצמן יש עכשיו הרבה מאוד בעיות. אבל עם כל הבעיות יש חדשות ממש מעניינות וטובות פה למכון ויצמן. יש דירוג זה ranking או rating, בסדר? יש דירוג מאוד ידוע בעולם שקוראים לו דירוג ליידן, CWTS, בסדר? והוא בודק איזה אוניברסיטה או איזה מקום שעושים בו מחקרים, research, הוא הכי טוב בעולם. אוקיי? יש הרבה מאוד דירוגים, יש כל מיני, יש הנחה, יש כל מיני מקומות, אבל הדירוג הזה הוא מאוד מעניין. אז קודם כל, לפני הכל, מכון ויצמן מקום שישי בעולם, אוקיי? מקום שישי, וזה די משוגע שישראל, שזאת מדינה כל כך קטנה, בלי הרבה אנשים, יש לנו את מכון ויצמן, זה גאווה, פרייד, גאווה גדולה שזה מקום שישי בכל העולם, זה יותר מאוניברסיטת אוקספורד, וזה ביחד עם סטנפורד, אוקיי? וזה גם משמח, כי בשנה שעברה הוא היה רק מקום 10, בסדר? אז אני אומרת אנחנו, כי אני מרגישה גאווה, אנחנו עלינו ממקום 10 למקום 6. אוקיי? איך בדירוג ליידן יודעים מה האוניברסיטה הכי טובה בעולם? איך הם בודקים את זה? אז יש הרבה דרכים ויש הרבה ציונים, grades, והרבה מאוד כל מיני דירוגים של כל מיני דרכים. לפעמים אפילו פשוט שואלים את הפרופסורים, מה אתם חושבים, האוניברסיטה טובה? ככה אפשר לבדוק בכל מיני דרכים. ואחד מהדברים זה לבדוק כמה פרסומים, publications, כמה פרסומים, כמה מאמרים, articles, כמה מאמרים האוניברסיטה כותבת בשנה. אז בסדר, אפשר לבדוק, אבל אולי זה מאמרים לא כל כך טובים. אז מה שהם עושים בליידן, הם בודקים הרבה דברים, אבל הדבר הכי חשוב שהם בודקים, וזה מה שמכון ויצמן קיבל מקום 6 בעולם, הם לוקחים את כל המאמרים ו-articles, את כל המאמרים של האוניברסיטה, והם בודקים כמה מתוך
כל המאמרים האלה הם הכי טובים בעולם, הם ב10% הכי טובים בעולם. בעברית אנחנו אומרים כמה מהם בעשירון העליון. The 10 percentile, אנחנו אומרים העשירון, ככה קוראים לזה, בסדר? כמה מכל המאמרים שכתבו במכון ויצמן נמצאים במאמרים הכי טובים בעולם, אלה שמקבלים פרס נובל, ואתם יודעים. אז הם בדקו, וזה ממש משוגע, כי במכון ויצמן כמעט 20%, 18.4, אוקיי? כמעט 20% מהמאמרים שכתבים במכון ויצמן כל שנה הם מהעשירון העליון. אז זה ממש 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 מגניב. והמקום הכי טוב זה MIT, שלהם יש 22.4, בסדר? ואפילו יותר מזה, במכון ויצמן כתבו 60 מאמרים שהם באחוזון העליון, the 1 percentile, אוקיי? 60 מאמרים שהם באחוזון העליון. זה אומר שמכון ויצמן הוא במקום שמיני כשמסתכלים על כמה מאמרים יש לכם באחוזון העליון. ואני אתן עוד סטטיסטיקה אחת אחרונה, שאם אנחנו מסתכלים על משהו ספציפי, כשאנחנו מדברים על רפואה, medicine, וכשאנחנו מדברים על ביו-רפואה, או אם אנחנו מסתכלים על דברים שקשורים לכדור הארץ, to earth, בסדר? מדעי החיים, אז מכון ויצמן אפילו עולה קצת, והוא במקום 5. אז זה חדשות ממש טובות, כי יש פה כל כך הרבה בלגן בישראל, והנשיא, the president של מכון ויצמן, קוראים לו אלון חן, הוא אמר שזה מזכיר לנו שמדע טוב, זה תוצאה של סקרנות זה curiosity, סקרנות, שיתוף פעולה, cooperation, והתמדה, persistent. סקרנות, שיתוף פעולה והתמדה. גם, וזה הוא גם אמר, גם כשהמציאות, the reality, כשהמציאות היא ממש בבלגן. הוא לא אמר את המילה בלגן, הוא אמר מטלטלת. מטלטלת זה shaking, בסדר? אז גם כשיש כזה בלגן, עדיין אפשר להגיע למצוינות, אז אני מאוד מאוד גאה בזה. תודה רבה, יש למכון ויצמן אתר שקוראים לו מכון דיווידסון, והם כותבים מאמרים כל כך מעניינים, ושם אני לקחתי את כל הסיפור על האשליה האופטית, ואני מקווה שהיה לכם כיף, שיהיה יום טוב, שבוע טוב, וחיים טובים לכולם, שבת שלום ורק ברכות.